טיסרי קצת צרפתי ונאכל עוגיות, וכל זה... מזל שזה קומה מתחת. בדיוק, וכל זה במסגרת השוק של העולם הבוקר, שאנחנו פותחים אותו מהיום, ומה שהולך לקרות כאן, בעיניי לפחות, מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד מיוחד. אנחנו רוצים לעשות כבוד למי שהגיעו לכאן ורוצים לפרסם קצת את העסקים שלהם ומגיע להם. אז הבאתי פה שני אנשים כדי שיוכלו את כל מה שהתזונאים שלי לא מרשים לי לאכול, אבל אני גם לא תהיה לי ברירה אלא לטעום, ואנחנו נתחיל, חברים, בואו איתי. בוקר טוב לדביר שחגי. בוקר טוב. מה שלומך? מצוין, טוב, תודה. איך הגעת לפה היום? איך הגעתי? עם הרכב. מה אתה... טוב, האוכל פה איטלקי, הוא נראה מושלם, הוא נראה טעים, הוא נראה מדהים. איך זה לחזור לבשל? וואו, מדהים. זו אהבה מאוד גדולה שלנו. מטבח בשנה, ועושים את העבודה הכי טוב שאפשר. כן. אתה במהלך המלחמה הזאת, אתה כמה מגשים של פיצות לחיילים? 500 מגשים. תוך סניף בח'אן יונס? מטורף. איך שם עובד עם הנסיעות עם הווייז? עובד שם? החיילים עושים את העבודה כמו שצריך, באו, עשו את ההדרכה אצלי בפיצה, וכל הפרודוקטים נכנסו לשם. מדהים, ואני רואה גם על השולחן שלכם את קרין ג'ורנו שנרצחה במסיבת הנובה, וגם אתם עשיתם מנה לזכרה? נכון. זה נקרא בונג'ורנו, זה מאפה מאוד מיוחד, עם סינמון בית ופיסטוק מעל. כן. רגע, בוא ניתן לך את המיקרופון הזה שנשמע אותך אפילו עוד יותר טוב. תתן לנו קצת סדר, מה טעים פה אצלך? ענבר, לא להתבייש, בואו, אפשר לאכול. כן. זה על חשבוני. אז ככה, יש לנו ספיישלים מאוד מיוחדים אצלנו בפיצה. כן. זה על שם הרי בירה. אלסינקי, יש לך דנבר ספייסי, ניירובי לבנה. אתה עושה קצת כמו נו, בית הקלפים. לא בית הקלפים, בית הנייר. נו, אתה חזק. כן. יפה מאוד. אתה מרשה לי לעשות את הדבר הכי כיף בפיצה? וואו, לך על זה. ענבר, את רוצה את לנסות? יאללה, בואי, בבקשה. ניסיון שלך. אני לא טובה בה. מכה? בקצה? מעולה. יפה מאוד. כל הכבוד. נראה טוב. תודה. יאללה, ענבר, את צריכה גם לטעום עכשיו, אין לך ברירה. אני אעזור, נעשה חתיכה קטנה, ככה. רואים שיש לי ניסיון לא רק לפי החיתוך, אלא גם לפי הבטן. בבקשה. בדיוק, שטראובר, אתה גם מקבל אחת אם אתה רוצה. תני לשטראובר. היא לקחה את הפיצה שנקראת הפרופסור. הפרופסור, לפרופסור. טוב, דביר, אנחנו נוטשים אותך לרגע, אבל לא בגלל שאנחנו לא אוהבים אותך, אלא בגלל שאנחנו רוצים גם לטעום קצת חומוס. שלום ובוקר טוב לאבי נחמני, שלום. בוקר טוב, בוקר אור, שלום. מאיפה אתה הגעת אלינו? אני הגעתי מטירת כרמל, והבאתי את כל האוכל איתי. זה קטע של אנשים מטירת הכרמל, אתם קוראים לה טירת כרמל. טירת הכרמל, אוקיי. לא, זה בסדר, לא תיקנתי אותך, הצדקתי את הניסוח המקומי. אוקיי. מה מכינים בטירת הכרמל או בטירת כרמל? אז החומוסייה שלי מציעה מגוון רחב של אוכל, אם זה בשר אסדו מפורק על החומוס, אם זה 4 סוגים של טחינה, טחינה סלק, טחינה בטטה וטחינה ירוקה. יש לי מנה עם פלאפל, כל האוכל מאוד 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 טרי וטעים. עכשיו אנחנו צריכים לעשות בדיקה קלה, נעשה חיתוך של הפיתה. שטראובר, אתה מוכן? אני חושב שהטחינה נוזלת, היא צריכה לנזול עליך. מהכל? מהכל. לא, זה אני מאכיל, מה זאת אומרת? לאן אתה בורח? יפה מאוד מאוד. אבי, אתה כל המלחמה הזאת, איפה היית? אז אני פתחתי את העסק שלי שבועיים לפני המלחמה, וב7 לאוקטובר התגייסתי. בעצם היינו בגבול הצפון עד ה-25 לפברואר, ואיך חזרתי לעסק. איך מוצאים אותך? חומוס אבינו, ז'בוטינסקי 54, טירת הכרמל, מוזמנים כולם. שימו בווייז, אם הוא עובד לכם, טירת כרמל, לא טירת הכרמל. אבי, תודה רבה, זה נראה מושלם, אני תכף פושט פה על המג'דרה. עכשיו הגענו לעולמות הכינוחים קצת. בואו, שטראובר, ענבר, בואו איתי. בדיוק. זה הורס. שלום לנועה ושלום למתן. מה קורה, חברים? בסדר גמור, מעניין. אני בגדול רוצה לפשוט על השולחן הזה. קדימה. אנחנו מאשרים את זה. ספרו קצת על העסק. קוראים לו קוקימי, הוא בפרדס חנה בחרובים 4. יש לנו אותו ביחד כמעט 3 שנים. זהו, אנחנו מכינים הכל בעבודת יד, זה מתכון שלנו. העוגיות פה מוכנות אחת-אחת בידיים?
מי לש? אתה לש? אני הייתי ספציאליטה בללוש, היום אני כבר פחות לש, אבל היום אני מוכר את העוגיות. איפה היית במילואים? התחלנו ברמת הגולן, ואז ירדנו לעזה באזור סוף נובמבר, עד סוף פברואר בעצם היינו במילואים. השתחררתי בסוף פברואר, זהו. ואת היית איפה בינתיים? בבית לבד. רגועה, שלווה, בלי דאגות, עם עסק שמתפשט ופורח. בדיוק. אני הייתי שם, מכינה עוגיות, זאת הייתה התרפיה, עם עובדות מדהימות שלנו. זהו, בהתחלה עפינו בעיקר לחיילים ולמפונים. בשבוע הראשון החלטנו לסגור ולהיות בפנים, רק להפות לחיילים ולמפונים. ואחרי זה שבוע, 10 ימים, התחלנו באמת כזה מצומצם, כמה שעות פה, כמה שעות שם, עד שלאט לאט חזרנו. ולך איך היה לחזור לעוגיות? לקח זמן, זאת אומרת, כזה לחזור למציאות, אבל כשאתה נכנס ואתה לא מריח את הריח של העוגיות 4 חודשים, ואז אתה פתאום מריח, אז... וואי, אתה רק מדבר על הריח של העוגיות. אני מקריב את ענבר וגם את עצמי פה בסיפור של העוגיות, אז לתת לה את הפחות טעים אני רוצה. אין בעיה. וואי, יש מלא טעמים, יש עוגיה שזה כמו קורסון שקדים רק בעוגיה, יש לנו... איך את עם קורסון שקדים בתוך עוגיה? את יותר סטיקי בן? שוקולדי. שוקולדי, בבקשה. אז זהו, אז יש לך את הסמורס, ויש לך איפו, ויש לך ריסס, ויש לך... ענבר, פשוט תרימי אחד נראה לי, מה שאת בוחרת, כן. ורגע, אנחנו רוצים לבדוק טעימה. אם לא מתלכלכים, לא אוכלים. צודק. איך אתה? וואו, באמת. כאילו היית חייבת להגיד שזה טעים גם אם זה לא היה, אבל זה נראה לי טעים מאוד. טוב, והעסק האחרון, כולם לרדת מתחת לקו.